אתה פלח אתה. אתה פלח. אתה פלח בן פלח. אבא שלך פלח. נכון. נכון מאוד. ומי ברברי? אמא. אבא ברברי. לא, אתה ברברי. תגיד משהו לזה, לעידו, נו. היי דור ביי. עידו ביי הביישן. אתה גיבור ככה מרחוק. הלו, הנה שרה לי, תמיד שמחה, תמיד לא מתביישת. אז מי פלח? אבא. נכון, פלח גדול. אז אתה פלח. לא, אבא פלח גדול. נפל, הנה, לרצפה. תגיד לו, אתה פלח. Don't kick me. תגיד לו, סליחה. אתה פלח. ומה אבא? לא, אתה ברברי. ומה אבא? אבא פלח גדול. תגיד לו, אבא יפה. מי יפה? אתה יפה. לא, אני יפה. נכון, נכון מאוד. לא, תגיד לו, אבא, חכה, יבוא עוד אחד, אני אסריט אותו.